בוקר טוב לכולם, אנחנו מתחילים שיעור מספר 7 בתלמוד 10 ספירות בחלק ט' ז' בדף היומי. לומדים היום עמודים 1000 תף תף צדי ט', 1000 תף תף קוף. אולי סקירה קטנה למה אנחנו לומדים, כדי שיהיה לנו קצת קשר. בגדול אנחנו לומדים מה קרה לאותם אחאב, אוזן חותם פה, שירדו מהמדרגה בצמצום ב'. כי יש לנו בחינות, כשבאנו לעשות צמצום ב' למטה מטבור, איזה שהם אחאב שירדו למטה מפרסה. מקום הפרסה הזה זה מקום חלל. אז אנחנו רוצים להבין מה קרה איתם. כדי להבין מה קרה איתם, או נבין, אולי ככה, אולי נתחיל מהסוף. מהם נבראו עולמות בריאה יצירה ועשייה. איך הגענו למצב שיש את עולמות בריאה יצירה ועשייה כתוצאה מהאחאב האלו, את זה מסביר לנו. ואומר לנו כך, בצמצום בית עצמו שקרה, ישנם בית הבחנות. המצב השורשי, שהוא בכוח, והמצב בפועל, שהוא בעולם הניקודים. אז יש לנו אם כך שתי הבחנות של צמצום בית, בכוח ובפועל. מתי זה היה בכוח? בנקודות אסד. מתי? כי עוד לא היה זיווג על צמצום בית, לכן זה רק בכוח. אבל היה צמצום בית. זאת אומרת, אחאב ירדו למטה מהפרסה, נהייתה פרסה, אבל לא היה זיווג על צמצום בית. לעומת זאת, בעולם הניקודים היה זיווג על צמצום בית, ולכן צמצום בית היה בפועל. אז אלה שתי ההבחנות. עכשיו, בכל אחד מהם קרה משהו. כשיש לנו צמצום, זאת אומרת משהו חסר. כשמשהו חסר, אז נוצר מקום לתיקונים. מקום, איזשהו מחסן של חומר גלם לתיקונים. המחסן הזה, המחסן, קוראים לו עיגולים. וממנו אנחנו לוקחים את החומר גלם לתיקונים. אז כשהיה לנו צמצום א', אז החומר הגלם שלנו לתיקונים, היה הרגשה, אני מקבל בעלמנת לקבל. אני רוצה לקבל בעלמנת לקבל. אני רוצה לאנוכיות שלי. זה חומר גלם. כשאתה מרגיש ככה, תבין שיש לך חומר גלם לעבודה. ככה היה בצמצום א'. עכשיו בצמצום ב', נוצרו לנו עוד כלים, דיגולים. איזה כלים דיגולים? כשאתה רוצה לקבל בעלמנת להשפיע, אז זה חומר גלם, להיות משפיע בעלמנת להשפיע. זה עיגולים של צמצום ב'. אבל קרה לנו פה משהו באמצע בין לבין. כשהאחאב האלה ירדו למטה, הם צריכים היו להסתדר בעיגולים של צמצום ב', אבל הייתה לנו בעיה שלא היו עיגולים של צמצום ב' בהבחן א'. זאת אומרת, שכשאנחנו מסתכלים על בית ההבחנים האלה, הבחן א' והבחן ב', אז בהבחן א', עוד לא היו עיגולים של צמצום ב', היו עיגולים רק של צמצום א', שהם סביב הנקודה דה עולם הזה, שהיא בתחתית עולם אדם קדמון. אז האחאב האלה שירדו, הם ירדו והסתדרו במקום שהוא לא מתאים להם. זה לא חומר גלם אמיתי בשבילהם. למה? כי האחאב האלה הם מבחינת קו מצד אחד, אבל הם אחאב כאלה שהם צריכים להיות מאותגרים לתקן את מה שבאנו בשבילו בצמצום ב'. זה קצת דומה לעולם הצמצום לפני שנעשה זיווג דרכה על בחינת קו. מי שלא עד בחלק ו' יכול להסתכל בעוד ד' שם בהסתכלות פנימית. ד' או ה'. אז בהבחן א', הם באו והסתדרו לפי תכונת העיגולים. בעיגול יש לנו תכונה שמרכז העיגול הוא הסיום שלו. אז אם הסתדרו האוזן חותם פה, במקום להסתדר כאחאב, אז איך הם הסתדרו? דווקא לא כאחאב. אלא הם הסתדרו כפה, נעשה צבע אחר,
זה מסתנכרן עכשיו. זה יסתדר לנו דווקא כפה. פה, הוא צריך להיות למעלה. אז העשייה נהייתה יותר קרובה למרכז. במקום שיהיה לנו אוזן חותם פה באופן רגיל. אז יש לנו, במצב הזה, פה, חותם, אוזן. שזה כבר לא מסתדר בצורה הזאת. אלא זה מסתדר בצורה פה, חותם, אוזן. לנה כי פה, שזה כנגד עולם עשייה, הוא הכי גס, אז הוא הכי קרוב למרכז. אבל, בהבחן הבית, אחרי שנעשה הזיווג, אז הם חזרו להתנהג כמו קו, שמה שקובע את הזך והווה הוא מעלה מטה. ופה, בהבחן א', מה שקבע את המעלה מטה שלהם, זה העיגולים. והעיגולים אין להם מעלה מטה, יש להם פנימי וחיצון. אז הם קו, כי האחב זה קו, אבל הם מסתדרים לפי העיגולים, כי אין עליהם זיווג. אבל בהבחן הבית, כשנעשה עליהם זיווג, ויש כבר עיגולים, אז קודם כל הם חזרו לעיגולים של צמצום בית. אבל לא העיגולים אומרים להם איך הם יהיו מעלה מטה, אלא איך הם יהיו מעלה מטה? הם יהיו מעלה מטה לפי הבחן של אוזן חותם פה, שבריאה, למרות שהמרכז הוא הסיום, היא קרובה לנקודת הסיום, אבל היא קרובה לנקודת הסיום מכיוון שהיא מסתדרת על פי הקו. כי פה עוד לא היה לה ממש קו, לא היה לה כוח של קו. זה ברור הנקודה הזאת. אז אלה שתי ההבחנות, אוקיי. אז מה היה הסיכום שלנו, של השיעור הקודם? אז זה היה סיכום כללי. עכשיו בואו נדבר קצת מה למדנו בשיעור הקודם. למדנו על 5 הבחנות שיש בהתקנת העולמות לצורך התיקון של צדק דנקודים שנשברו. כי אנחנו מדברים על עולם הנקודים, ובעולם הנקודים הייתה שבירה. מה היה התפקיד של זד הנקודים? כל זד הנקודים באו לתקן את למטה מטאבו. הרי כל מה שבאנו לעשות בעולמות זה לעשות זיווגים כדי לבנות כלים. ואני צריך לבנות עכשיו כלים. אז הכלים שצריכים לבנות הם למטה. זד הנקודים באו ועשו תיקון, ראש וגוף. ראש של זד הנקודים נקרא אבא ואמא, וזד הנקודים נקרא מלך הדעת, וכל הבעיה שלנו עכשיו היא במלך הדעת, שזה גם כנגד עץ הדעת. כל הבעיה שלנו היא במה שקיבלנו בזד הנקודים לא כמו שצריך, אז באים לתקן את זה מחדש. לכן אנחנו אומרים שבאים לתקן את חטא עץ הדעת, באים לתקן אותו מחדש. אז איך נתקן אותו? אז הוא אומר, בוא נבנה את עולם הצילות בצורה כזאת, שזונדה הצילות יתחילו לתקן. אז באים לתקן אותו, אנחנו לא מצליחים לתקן אותו רק בעולם הצילות, כי בעולם הצילות, כשבאנו לתקן את עולם הצילות, אז עולם הצילות תיקן עד הפרסה, ותיקן רק חמת חגת, ורק בבק. זאת אומרת שזיר אנפין יצא, בעולם הצילות זיר אנפין התתקן, אבל הוא תיקן רק את הפרסה. רק את שליש עליון ושליש אמצעי דנידיאק. וברגע שתיקן רק את שליש אמצעי דנידיאק, שליש תחתון ששם הבריאה יצירה ועשייה, כמו שראינו בהבחן א', שזה החפה האלה, שזה כנגד בריאה יצירה ועשייה למטה מפרסה, למטה מעולם הצילות. אז כל עולם הצילות שיש לנו פה למעלה, הוא לא יצטרך לתקן. אז צריכים עכשיו, עם בריאה יצירה ועשייה, להמשיך לתקן את הזד הנקודים, שלא סיימנו לתקן אותם. אז אומר שכדי לתקן את הזד הנקודים, יש לנו 5 הבחנות.
הבחינה א', כלים זה פנים זה זד הנקודים, שמהם נברר עולם הצילות, זה נקרא זון זה הצילות שיצאו בקדנות. זה הבחינה הראשונה. הבחינה השנייה, אוזן מתוך האחב, שמבחינת זד הבינה, מהם מוברר עולם הבריאה, שהוא עולם זך, שהפרסה משפיעה עליו על הרצון לקבל, אבל איך היא משפיעה עליו? רק על ההכרח, שלא מחמת עצמו. כפי תכונת זד דבינה. זאת אומרת, עולם הבריאה מקבל שלא מחמת עצמו. זה היי, דבינה. עוד ראינו את זה. שהבריאה היא מתחת לפרסה. עולם הבריאה מתחת לפרסה. הכוח של הפרסה שהוא מקבל בענת לקבל הוא כוח של דין. כוח הדין לא פועל ממקום ממצוא ולמעלה, אלא רק ממקום ממצוא ולמטה. אז הוא משפיע על בינה, זירנפין ומלכות, הוא משפיע בצורות שונות לפי הרצון לקבל שיש שם. ככל שהרצון לקבל הוא יותר חזק, אז הדין ישפיע יותר. אז הרצון לקבל שיש בבחינת האוזן, שהוא בריאה, שהוא בינה, איזה רצון יש שם של זדה בינה? איזה רצון לקבל יש בזדה בינה? זדה בינה, בינה בכלל לא רוצה לקבל אור חוכמה. בכל זאת היא מקבלת בשביל זירנפין. איזה אור זירנפין צריך? רק כהרת חוכמה, על ההכרח. אז היא מקבלת רק על ההכרח ולא מחמת עצמה, אלא בגלל שהיא רוצה לתת לזירנפין. כמו מישהו שמתנדב והולך לקבל כסף כדי לתרום את הכסף הזה. אז היא רוצה חוכמה. זה לא כמו גרדה בינה התנדבות מלאה. זה התנדבות לקבל כדי לתת. אז זה לא בשבילה. אז לכן, ההשפעה של הפרסה עליה היא קיימת, אבל היא ודאי מועטת. ועל זה יצא עולם הבריאה. אז זה לקבל על ההכרח שלא מחמת עצמה. זה בחינה הבית של תיקון הזד הנקודים. בחינה הגימל, זה נקרא חותם, נהי, מתוך מה שירדו, בית 30 תחתונים זה תפארת מתחת לחזה, נהי ומלכות. אז הנהי, זה כנגד זירנפין, שהוא כנגד עולם היצירה. זה המצב שלה, הוא לקבל על ההכרח מחמת עצמו. יש קבלה שם. מחמת עצמו, בשונה מבינה, בינה לא מקבלת בשבילה, היא מתנדבת, כדי לתת את הכסף הזה הלאה. הוא מקבל מחמת עצמו, אבל הוא הולך לקבל רק על ההכרח. עד לפה למדנו, האם יש שאלות עד לכאן? אין שאלות, זאת אומרת שזה או ברור לגמרי או לא ברור. אוקיי, אנחנו נמשיך הלאה. אז אנחנו נמצאים בבחינה ד' בעמוד אלף תף תף צדי תת, בטור א', הבחינה הדלת היא בחינת מלכות דגופה, שהיא גרועה עוד יותר מהכלים דניין. למה? להיותה קרובה לקליפות, כמו שנתבהר, בסמוך. במה היא יותר גרועה? שהרצון לקבל שבה הוא לא רק על ההכרח, אלא על כל האור. עוד יש לומר שהרצון לחוכמה הוא רק על הערת חוכמה, בעצם היות ומדובר על צמצום בית, אבל זה עוד דבר צדדי. אבל זה יותר מהכלים, מהנהי, כי נהי רוצים לקבל רק על ההכרח, היא יש לה השתקעות גדולה. ועל כן נחשבת לגרועה מכל הכלים דאחוריים, וממנה הובררו הכלים דעולם עשייה. אז בואו נשלים עוד קצת את הטבלה שלנו.
ונכתוב פה, שפה כבר יש לנו את בחינת פה, מתוך אוזן חותם פה, והפה הוא בחינת מלכות. מתוך ה... יש לנו בית שישים תחתות מתפארת, נהי ומלכות. וזה כנגד עולם עשייה. איזה אור, איזה רצון יהיה שם? לקבל, לא על ההכרח, אלא לקבל כל האור, וגם מחמת עצמה. אז אנחנו רואים שלקבל על כל האור וגם מחמת עצמה, זה מצב מאוד גבוה. אז צריך לראות שהבחינה הזאת, לקבל כל האור גם מחמת עצמה, זה הדבר היותר, יותר קשה, יותר גדול מבחינתה. וצריך לקבל האור מחמת עצמה, הפרסה ששולטת עליה, היא גורמת לה לריחוק מאוד גדול. כי מה זה פרסה? זה אותם מלכות דסיום רגלין, שיש עליה צמצום א', היא שולטת עכשיו על המקום הזה. אז מזה נעשה, זה מצב הדלת. עכשיו צריך לתקן את המקום הזה גם כן. שכל זה שייך לזד הניקודים. אז זה כנגד גלגל תו עיניים שהם כלים דפנים. זה מצב א', מצב ב', אוזן של זד דבינה, לקבל על הרח שלא מחמת עצמו, זה כנגד עולם בריאה. ועשייה ויצירה זה לקבל על הרח מחמת עצמו, ועשייה היא המצב הכי גבוה, הכי קשה אולי, הכי רחוק, שזה לקבל כל אור מחמת עצמה. הלאה, נראה. הבחינה החמישית, הם משיגים והקליפות שלא יוצלחו לכלום. לכלום. כלומר, שלא יוכלו להתברר במשך השיטה לפשני. כי כל הקומות שיצאו, הם כרגע קליפות ושיגים. כי לא כל הקומות שיצאו בנקודים יוכלו לחזור ולהתקן אותם. כי אבא ואמא דנקודים הפנימיים, שהם מבחינת גר דחיה, ששימשו בנקודים, נגנזו ולא יוכלו להתקן בשיטה אלפי שנים. וכן קומת היחידה, לא תתקן בשיטה אלפי שנים, כי מלכות מבחינת דלת נגנזה ברדלה. כי יש לנו שתי תיקונים בעולם הצילות, שהם גרמו לכך שיהיה חיזוק הפרסה. מי יזכיר לי את בית התיקונים? בבקשה, אליה. מלכות נגנזה ברדלה וגניזו דאבא ואמא, נכון. מלכות נגנזה ברדלה לא מקבלים אור יחידה. וגניזו דאבא ואמא לא מקבלים גר דחיה. אלה שני התיקונים, כדי שלא תהיה עוד פעם שבירה. ונמצא כי אותם החלקים שבזין מלכים דנקודים הנשברים, אשר שייכים לקבלת אור הגר דחיה, ואלו ששייכים לאור היחידה, אין להם שום ברור במשך שיטה אלפי שנים. ולפיכך הם הנבחנים לשיגים שלא יצלחו לכלום בשיטה אלפי שנים. אין מה להתעסק בהם, אין מה לתקן אותם. גם אם תנסה, לא תצליח, אל תאכל מעץ הדעת. כלומר, שאי אפשר וגם אסור לברר את הניצוצים קדישים שבהם, כדי לחזור ולעלותם להיות כלים לעקומות שלהם. ועל כן, נשארו תבועים, ממילה תבוע, עם תת, בהקליפות עד גמר התיקון. שאז יקבלו תיקונם, כי אז נתגלה המלכות מרדלה, בסוד הכתוב, אבן מעשו הבונים, למה הם מעשו בה? מי זה הבונים? הבונים, זה מבחינת זון דאצילות. הם מעשו בה הבונים, למה הם גנזו אותה ברדלה? אי אפשר להשתמש בה. הייתה לראש פינה, מתחילים לבנות ממנה את בית המקדש.
ועליה, על אותה מלכות שתתגלה, שהייתה ברדלה, עליה תתגלה קומת היחידה. זה כמובן צריך משיח בשביל זה, כדי שתהיה גדלות ההשגה. וכן התגלו קומת הבבים הפנימיים, זה נקודים. במלחמות. במלחמת הלהגות, גוג ומגוג. ואז התבררו הכלים דזיין מלאכים, השייכים לקומות הללו. ואחר שהתבררו אלו, השארו הקליפות רקנים לגמרי בלי שום ניצוצין קדישין. ואז, מה יהיה איתם? נראה שהם היו סתם, לא באמת היו. שכל מה שנתן להם להיות בתודעה שלנו, זה רק זה שנתנו להם חיות מהקדושה. אחרת הם לא היו. זה סוד הכתוב, בילה המוות לנצח. אין יותר קליפות. פתאום התברר לנו שהכל היה עיוות מחשבה שלנו, שבכלל הייתה גשמיות כזאת, שהיא נפרדות מוחלטת מהבורא יתברך. איך יכול להיות? אין גשמיות כזאת. מתי נשיג זה? כשבילה המוות לנצח. עד אז צריכים להכיר שישנם קליפות, כי הם מעוותים אותנו עד שלא נתקן אותם. אז מה הבעיה? נגיד הם וזהו. אבל זה לא מספיק שאומרים. כי אתה צריך להפנים את הרעיון הזה, שאין דבר נפרד מהבורא. איך תפנים את זה? שכל דבר תעשה על פי גדלות הבורא, שאתה רוצה להתבטל אליו. שמה שיניע אותך זה גדלות הבורא. לא שכר ועונש, אלא שקטן מתבטל בפני גדול. כל זמן שאתה עובד בשכר ועונש, אתה לא יכול לפעול לפי גדלות השם. לכן כל הדרך, אומר בעל הסולם, של שכר ועונש, היא דרך שלא מביאה את האדם לגמר תיקון. אז מה לעשות? אין ברירה, קטנים שעוד לא נתרבתה דעתם, מלמדים אותם שלא לשמה. אבל כשאדם גדל, צריך ללמד אותו את הרז הזה לאט לאט, עם התיקונים, כדי שיתקן את המקום הזה. וזה אמרו, באות י' א', עם כל זה, נשארו מעורבים בתוכם קצת ניצוצין, קדושה, קטנות, שהם סוד י' א', סימני הקטורת. שהם עתידים לדבר לגמרי ולצאת מתוכם. סוד בילה המוות לנצח. זאת אומרת, יש בהם עדיין באותן קליפות בשיטה אלפי שני, יש שם ניצוצין קדישין. איזה? הם נקראים כל המוסיף גורע. דיינו הם נקראים עין הרע. שיש שם יותר חוכמה מחסדים. ואין לנו את הכוח, אין לנו מספיק חסדים כדי לנצח אותם. מה שאפשר קצת לתקן אותם זה על ידי י' סממני הקטורת. שהם עתידים להתברר לגמרי ולצאת מתוכם. בסוד בילה המוות לנצח, דיינו כמבואר. שהם מבחינת המלאכים השייכים לקומת הבבים הפנימיים דנקודים, שזה נקרא גרד החיה, ולקומת יחידה. שאין להם גילוי עד לעתיד לבוא לגמר תיקון. אז מה זה י' סימני הקטורת? זה נשלים את זה בציור שלנו. שבחינה ה' שלנו, הקליפות שאינן מתבררות בשיטה אלפי שני. מדוע הן אינן מתבררות? הן מייצגות את המדרגות של גרד החוכמה, ומדרגת יחידה, שלא מבררים אותה. באצילות נעשו תיקונים כדי לא להשתמש בקליפות אלו. מה התיקונים שנעשו?
גניזו דאבא ואמא, כנגד גרדי חוכמה, ומלכות שנגנזה ברדלה, כנגד אור היחידה. אז זה מדרגה. מי שרוצה יכול לקרוא לה בקיצור י' סימני הקטורת. שי' סימני הקטורת עוזרים לנו לשמור את זה במצב הזה בלי להתעסק עם זה. אז זה היה המצבים שלמדנו. נחזור עליהם בקצרה. מצב א', תיקון של גלגלת ועיניים של זד הנקודים, כמו כלים דה פנים במצב הקטון של עולם הנקודים. מצב הבית עולם הבריאה, שמתקנים רק את בחינת האוזן. מצב הג' עולם היצירה, שמתקנים את הנהי, שם מבחינת החותם. מצב הדלת עולם עשייה, שמתקנים מבחינת המלכות. ומצב ה', שזה להסכים שיש קליפות שאותם כרגע לא מתקנים, שם כנגד גרדי חוכמה ואור היחידה, שאותם מתקן באלף השביעי או לקראת האלף השביעי על ידי משיח. אלה חמש הבחינות של התיקונים. כל פעם אדם צריך לבדוק מה אני הולך לתקן עכשיו. ולפי סוג התיקון, את זה אני אלך לעשות. אוקיי. אז זה למדנו. נראה את אות י' ב'. אז למעלה למדנו את אות י'. נראה מי אות י' א', נקרא את י' א' וי' ב'. ואז נקרא את י' ב' למטה. י' א', אמנם דל, כי אם כל זו נשארו מעורבים בתוכם, בתוך הכלים, למרות שתיקנו אותם, קצת ניצוצות קדושה. קטנות מאוד. אשר הם סוד י' א' סימני הקטורת. כמבואר עניינם במקומו. למדנו את זה גם בחלק ז'. והם עתידים עדיין להתברר לגמרי ולצאת מתוכם, אותם ניצוצות הקדושה לעתיד לבוא. מה זה לעתיד לבוא? מבחינת גרדה בינה, אחרי שהתבטל צמצום ב'. כמבואר אצלנו בפסוק, בילה המוות לנצח. והרי נתבהר עניין זה בכלל. והנה כיוצא בזה, הוא גם כן בפרט, רוצה לומר גם בכל עולם ועולם מהדלת עולמות היה על דרך זה, מהזך אל האווה. מה זה על דרך זה? כל עולם, יש גם תיקונים בכל עולם כנגד החמש בחינות האלה. קודם תתקן את מצב הקביעות שלך, שזה כנגד כלים דה פנים. אחר כך תתחיל לתקן לפי בריאה יצירה ועשייה. לכן מתקנים מהזך אל האווה. למה מהזך אל האווה? באיזה דרך זאת? ממעלה למטה. כך אתה מתקין את נפשך. כי הנה ביות מתברר מבחינת עולם הצילות, בתחילה. עוברה הבחינה הפרטית שהיא מחלק של עתיק יומין, דה הצילות. אחר כך הגרוע ממנו עוברה בעריך אפין. אחר כך הגרוע ממנו עוברה באבא ואמא. אחר כך הגרוע ממנו בזון. זאת אומרת, כשבאנו לבנות את עולם הצילות ממעלה למטה, איך בנינו אותו? לא בנינו קודם מהתחתון את הכי גס, את זון. בנינו קודם לפי הרשימות, את כתר של הרשימות, אחר כך את חורמה של הרשימות וכן הלאה. מהזך אל האווה, ככה בונים ממעלה למטה כשמתקינים את העולם. ואחר כך על דרך זה היה מתברר והולך כל חלקי הבריאה, יצירה ועשייה. הפרצופים שבכל עולם ועולם, מהזך אל האווה. למה? היות ומדרך הכלים שהעליונים נבראים תחילה, ועכשיו אנחנו בונים את הכלים, עוד לא בונים את התיקון שלהם, שצריכים להתלבש אורות בכלים, אלא בונים קודם את הכלים. נקרא גם את אות י' ג',
וכן על דרך זה היה בפרט מן הפרט. זאת אומרת, כל פרט שבונים, יש את החוק הזה גם בכל פרט ופרט. כי ביו צפירות עצמן, שבכל פרצוף ופרצוף, מתחילה ממעלה למטה, עוברר היותר מעולה לספירת כתר שבו, ואחר כך היותר גרוע לספירת החוכמה שבו, וכו'. וכן על דרך זה ביו צפירות הנכללים בכל ספירה וספירה. ואין להאריך בזה, כי כשל כוח הקולמוס לפרט כל הפרטים, אבל מה שכן צריך לומר, אולי קצת להתאים את זה, מכך שאדם קודם כל צריך לבנות השקפה, שתהיה לו ברורה, למרות שהיא לא פרקטית בהתחלה. לאט לאט להפוך אותה לאיזשהו בריח, תיכון לאיזשהו רעיון, ואחר כך להפוך אותה גם לשיטה פרקטית. ככה הולך ומתגבר, ואחר כך צריך להתחיל לעבוד. איך עובד? לעבוד דווקא מלמטה, קודם כל תתחיל לעשות. ואחר כך תתקרב לאותה השקפה שהייתה השקפה כללית, שאלה אתה צריך להגיע בסוף. על עבודה ממטה למעלה, כל עוד הם בונים את היסודות באדמה, למרות שזה רחוק מהמטרה, אבל משם מתחילים. אבל לפני כן היה לך רעיון ובנית אותו ממעלה, מהרעיון הכללי, אחר כך עשית תוכנית עבודה, אחר כך נית חומרים, אחר כך התחלת לעבוד בכלל ולהוציא את החול מהבורות. ככה צריכים לעבוד ממטה למעלה, למרות שזו עבודה לכאורה נראית בזויה, אבל אם אתה עושה אותה אגב, הבנייה ממעלה למטה של כל הרעיון, אז יש לך את האפשרות לעשות את העבודה נכון. נראה עוד י' ב' באור פנימי. בעמוד 1000 טור ב'. כיוצא בזה, הוא גם כן בפרט וכולי, וכן על דרך זה היה בפרט מן הפרט וכולי, וכן על דרך זה ביו צפירות הנכללים בכל ספירה. כך זו המובא מלמעלה. בואו נראה את זה למטה. הסבר. אחר שבירדה לתעולמות בכללם, שכל העליון יותר הוא מובחר יותר. מה זה מובחר יותר? זך יותר. אמנם, אומר שכן, ובפרט, דיינו, בהי פרצופים הפרטיים שבכל עולם ועולם, העומדים זה למטה מזה. איך נקראים הפרצופים? עתיק הוא כנגד הכתר, העליון ביותר, אריך אנפין, אבא ואמא וזון. בכל עולם ועולם, גם בעולם הבריאה יש את הפרצופים הללו. גם ביצירה, גם בעשייה. וגם בכל נשמה ונשמה. אשר עתיק וברר מה מובחר ממנו... סליחה. אשר עתיק וברר מה מובחר, מכתר. והגרוע ממנו, אבל מאוד זך, מחוכמה, וברר אריך אנפין. ואחר כך הוברר אבא ואמא, וכן הלאה. ועל דרך זה, בפרט מן הפרט, כי בכל פרצופים אלו פרצופים הפרטים, יש בו עצמו, גם כן אי פרצופים, זה למטה מזה. וגם, בהם נוהג הכלל הזה. איזה כלל? שכל העליון יותר, הוברר מהמובחר ביותר. ועל דרך זה, ביו צפירות הנכללים בכל ספירה. אז גם בעולמות, גם בפרצופים שבכל עולם, גם בכל פרצוף, כי בית הזיווג הנעשה על ידי אור העליון עם המסך שבכלי המלכות, תכלו הספירות, זו בזו. והנה, גם בהם מדויק הכלל הזה. מה הכלל? שכל העליון יותר, עוברה מהכלים, המובחרים יותר. עוד פעם, מה הכלל? לזכור אותו. כל העליון יותר הוברר מהכלים המובחרים יותר. מה זה הוברר? עוד לא פועל, אבל הוברר, ומייחדים אותו, הנה, זה התפקיד שלו. אחר כך, כשנבוא לפעול, נראה איך פועלים. ועיין בספר בית שער הכוונות, עוד רש מבר, שניבר שם איך יוצאים מכל זיווג, כפי פרצופים שקומתם שווה, וכל העליון ביותר נצל תחילה, שם גם נלמד איך פועלים ממטה למעלה. פה כתוב רש מבר. אפשר להסתכל. כן, זה מופיע באות רש מבר, באור פשוט שם. לא למעלה, אלא באור פשוט. אבל סיכל, אני מתחיל בתור א' בפסקה השנייה. עוד ת' ו'. עוד נדבר עניין שני. כי הבחינה יותר מעולה שבכולם,
אז הבחינה השנייה, עניין שני שמתבהר פה, זה דווקא בבחינת הזמן. הבחינה הראשונה היא בחינת תיקון המקום. פה עכשיו רוצה לתקן, לדבר איתנו על תיקון הזמן. כי הבחינה היותר מעולה שבכולם שיעתיק יומין, זה הצילות, היא עוברה תחילת הכל. ובעוד היותו מתברר לצורך עתיק יומין, לא הייתה שום בחינה אחרת מתבררת כלל. ובכלות ברור חלק עתיק יומין, אז התחיל ברור חלק, הריחן, וכן על דרך זה, עד כלות ברור עולם הצילות כולו. ואחר גמר ברור עולם הצילות כולו, אז התחיל ברור עולם הבריאה בשד הפרצופים שבו. על דרך שביארנו בהצילות, עתיק, ריחן, פין, המבים, המבזון. וכן על דרך זה היה אחר כך בעולם היצירה, אחר כך בעולם עשייה. וגם עניין זה, השני, שאנחנו רוצים לדבר עליו עכשיו, הוא בכלל ובפרט, ובפרט מן הפרט. מה זה בפרט מן הפרט? גם בתוך הפרצוף עצמו, שהכלים דיבור שם, הם הזקים ביותר, באים קודם. לאחר מכן באים השאר. וצריך לדבר מצד הכלים, ולא מצד האורות המתלבשים. חפי פרצופים שקומתם שווה, מצד מה הוא התכוון ומה זה אומר שקומתם שווה? שעושים זיווג דקה על אותה גובה קומה. זאת אומרת, אם למשל אני מדבר על פרצוף אבא ואמא, אז אבא ואמא כולם עושים זיווג על ג' ב' או על ב' ב' שם, באצילות. אז אם כולם עושים זיווג על ב' ב' בעולם אצילות, אז כל הפרצופים הפנימיים הם כולם באותו מסגרת. כולם עושים על אותו גובה קומה. כך למדנו גם בחלק ג' ב' אמון עשר ספירות. זה מה שעושה אותם לקומתם שווה. אוקיי, תודה רבה. ומה זה מה שהרב העיר על מצד הזמן והמקום לגבי מה שקרה למעלה? זה עניין צדדי, נראה את זה בהמשך. מתי בהמשך? אם הוא ידבר על זה, אני אדבר על זה יותר. אם הוא לא ידבר על זה, אז אני לא אדבר על זה. רק אמרתי את זה כהערת אגב. כי כשמדברים על המקום, אז זה על ההתקנה של הפרצוף. זה המקום שלו, גם מצד... איך שהגדרנו את זה מתחת לפרסה. זה העולמות. כשמדברים על זיווג דעקה, אז זיווג דעקה זה נקרא זמן. לא קבלת, זה לא רק קבלת אור, זה עניין של הזמן, כי זה מדבר על גובה קומה. גובה קומה מדבר על הזמן. עניין שני וכולי. ועוד היותו מתברר לצורך עתיק יומין, לא הייתה שום בחינה אחרת, מתבררת כלל וכלל. וגם עניין זה השני הוא בכלל, הוא בפרט, הוא פרט מן הפרט. כך המובא מלמעלה. מסביר בעל הסולם. ותם הדבר מבואר לעיל בחלק ח'. דף תף רשקפה, דיבור מתחיל, ועריך עין שם היטב. כי אין התחתון מתברר, אלא על ידי האחר דעליון הנגמרים בעת הגדלות שלו. זאת אומרת, כשהעליון מעלה את האחר שלו, אז הוא מעלה גם את הגלגל את הביניים של התחתון. ולכן אחד הסימנים שלנו של אדם גדול, שרוצה גם לתקן הלאה, את הקטן שעולה איתו. אם הוא דואג רק לעצמו, זה גדלות מזויפת. ולפיכך, מטרם שיושלם העליון, בנאי חדשים דה גדלות, אין שום ברור לפרצוף התחתון ממנו. אז אי אפשר שהתחתון יתברר, כי הוא מתברר על ידי העליון. הוא לא יכול להתברר לבד, לא יכול פתאום הקטן לגדול, אבל הוא מקטין את העליון שלו. זה לא הולך. ועניין זה מחויב בין מפרצוף לפרצוף, בין מעולם לעולם, בין מאדם לאדם. כי החבדי עולם הבריאה הם בגלגלת הביניים של עולם היצירה. אז כשעולם הבריאה רוצה להיות עולם גדול יותר, אז הוא צריך להעלות את האחב שלו. אם הוא עולה את האחב שלו, מה הוא עוד העלה? את גלגלת הביניים זה יצירה. וכן החבדי יצירה. עכשיו יצירה יש לו גלגלת הביניים. הוא רוצה להיות עולם יצירה גדול, צריך להעלות את האחב שלו. כשהוא מעלה את האחב שלו, מעלה גם את הגלגלת הביניים של עולם עשייה, וכן על דרך זה. אומנם, לכאורה יש לתמוע. אם הכלל הזה, יש לתמוע עם הכלל הזה. כי התנה הרבה פרצופי, כאילו, אתה יכול להגיד את זה מי פרצופי הפרטים שבכל עולם. אומנם בפרט מן הפרט, זה הנה פרצופים שישנם בכל פרצוף מיוחד. רמצלנו בהם שהתחתון נברר תחילה.
כי פרצוף מופיעים שבזה רמפין, הנקראים עיבור, יניקה, גדלות א', גדלות ב', ופרצוף הכתר, שזה הסדר שלהם, הרי מתחילה הוא הפרצוף היותר תחתון, שהוא פרצוף העיבור, ואחר כך פרצוף היניקה, ולבסוף נברא פרצוף הכתר, הרי שהתחתון הוברר תחילה לעליון, אז איך אתה אומר שגם בפרט מן הפרט, הוברר העליון קודם ואחר כך התחתון. הנה אני מראה לך, שכשאני בא לבנות את הפרצופים, קודם העיבור, בפרצוף עצמו, בכלל הפרצוף, ברור שפרצוף שעולם היצירה אחרי עולם הבריאה. אבל בתוך הפרצוף עצמו, אני רואה שהעיבור בא לפני היניקה למשל, דיבור, הוא יותר תחתון מהקטנות, מיניקה. אז איך אתה אומר את זה? זו השאלה. השאלה ברורה? ברור השאלה עליי זה. ישראל ברור, ברורה השאלה? אוקיי. אז השאלה היא למה בפרט אתה גם אומר קרה? כי אנחנו לא רואים שבפרט זה ככה. אומנם, צריכים לזכור כאן את ערך ההפוך שיש בין כלים לאורות, שמביא הרב בעץ חיים ובעוד הרבה מקומות. כי בכלים, כלל, בכלים העליונים מתגדלים תחילה, ובאורות התחתונים נכנסים תחילה, ולבסוף נכנסים העליונים. כי מתחלה נתגדל הכלי לכתר של הפרצוף, ובו מתלבש התחתון שבאורות. שהוא אור הנפש, ונמצא אור הנפש מתלבש בכלי דה כתר, ואחר כך מתגדל הכלי דה חוכמה, ואז יורד אור רוח מתלבש בכלי דה כתר. אנחנו למדנו את זה כבר עשרות פעמים, אני לא מתעכב על זה. ואור הנפש היה בכלי דה כתר, יורד משם לכלי דה חוכמה. אחר כך מתגדל לכלי דה בינה. מה שהוא רוצה להגיד, מה זה נקרא אור הנפש יורד, שהיה בכלי דה כתר, יורד לכלי דה חוכמה? רוצה לומר שמבחינת הכתר, מחשיב את האור החדש שמקבל לאור הרוח. ואת אור הקודם שהיה לו לבחינת נפש, לבחינת החוכמה שבו, שלא יכול להחשיב את האור שהיה לו, אתה יכול להחשיבו בבחינת נפש. זאת אומרת, זה הכל הולך לפי חשיבות. ואחר כך מתגדל כלי דה בינה, ואז יורד אור הנשמה, מתלבש בכלי דה כתר. ואור רוח יורד משם לכלי דה חוכמה. ואור הנפש היה בחוכמה, יורד לכלי דה בינה. ואחר כך מתגדל כלי דה זירה, מבין בפרצוף. ואז יורד אור החיה. הוא מתלבש בכלי דה כתר. מה זה יורד אור חיה? מתלבש בפרצוף אור חדש, אור חיה. כלי הכי גבוה, מתלבש בכלי הכי גבוה, מתלבש בכלי דה כתר. והאור הנשמה שהיה בכלי דה כתר, יורד משם לכלי דה חוכמה, ואור הרוח שהיה בחוכמה יורד משם לכלי דה בינה, ואור הנפש שהיה בכלי דה בינה, יורד לכלי דה זירנפין. אז למה הם יורדים? כי קיבל אור חדש, אם יקבל אור חדש, אז הוא מחשיב אותו, אם מחשיב אותו, אז האור שהיה לו קודם יורד יורד בחשיבותו, לא יורד במדרגות, לא יורד במעלית, לא להסתכל על הגרפיקה, אלא לחשוב על הרעיון. ואחר כך מתגדל הכלי, זה מלכות בפרצוף. ואז יורד אור היחידה מתלבש בכתר. מה זה מתגדל? ואז יורד אור היחידה מתלבש בכלי זה כתר. למה? כלים יש כבר כלי מלכות, אז יכול, הוא מושך כבר את אור הכתר. אור הכתר מגיע לכלי זה כתר, אז הכתר יש לו עכשיו חוכמה, אבל יש לו גם כתר. מה הוא יחשיב יותר? מה? את הכתר, אז עכשיו הוא מחשיב את הכתר, זה נקרא שהוא מקבל את הכתר, כי את זה הוא מחשיב. מה קורה עם החוכמה? יורד בחשיבותו. עכשיו הוא יורד בחשיבותו, אז כלי דה חוכמה יכול כבר לקבל אותו. כלי דה חוכמה מקבל עכשיו את אור החוכמה, אז אור החוכמה הוא מחשיב אותו יותר ממה שהיה לו קודם את אור הבינה, אז אור הבינה יורד בחשיבותו. אז זה נקרא שהוא מקבל עכשיו את אור החוכמה. זה נקרא אור חיה, שאור החוכמה יורד משם לכלי דה חוכמה. ואור הנשמה שהיה בכלי דה חוכמה יורד משם לכלי דה בינה, ואור רוח שהיה בכלי דה בינה יורד משם לכלי דה זירנפין, ואור הנפש שהיה בכלי דה זירנפין יורד לכלי דה מלכות. ונמצאים עתה שכל אור מלבש בכלי המיוחס לו, כאשר יש לנו חמישה כלים וחמישה אורות. ככה למדנו בהתלבשות אורות בכלים. איפה למדנו את זה? בואו נראה אם יש לנו את זה. אין לנו את זה, אני לא רואה שיש לנו. פעם. אז אני לא רואה שהוא יודע לעשות לנו את זה. אז זה השלב הראשון, אור הנפש בכלי דה כתר. השלב השני, מגיע גם אור רוח, מתלבש בכלי דה חוכמה. אז אור הנפש היה קודם, וכלי דה רוח יורד לנפש.
בשלב הבא, יש לנו, גם אור הנשמה נכנס למדרגה. אז אור הנפש יורד לכלי דה בינה, ואור הרוח, כלי דה חכמה, ואור הנשמה וכלי דה כתר. בשלב הדלת, גם אור החיה נכנס למדרגה, הוא נכנס לכלי גבוה יותר, ואז אור הנפש יורד לתפארת. והשלב האחרון, שאור היחידה גם נכנס למדרגה, ואז הוא מתקבל בכלי דה כתר, וכל אור מתקבל בדיוק במקום שלו. מצגת יפה, נכון? רואים לא טוב? אה, לא ראיתם את המצגת? אוקיי, בסדר. בוא נראה הלאה. ולפי זה נמצא, עכשיו הכלל שאומר כאן, הרב, שכל העליון ביותר הוברר, תכלל נאמר רק בכלים של הפרצוף ולא באורות. אז הוא אומר, אם אתה תימד מצד האורות, אז זה באמת יהיה ככה, זה לא יהיה לך ברור. מצד הכלים, באמת בעיבור, מה הוברר? הכלי זה כתר. אז זה שאתה אומר שמקבלים שם רק אור הנפש עכשיו, לא מדבר מצד האורות. אלא מדובר רק מצד הכלים. כי באורות הוא להפך, שכל התחתון ביותר נכנס תחילה בפרצוף, ונמצא באמת, שהפרצוף העיבור ראוי להתברר תחילה, למה? להיותו מבחינת כלי דה כתר. רגע, אבל מתקבל לי רק אור הנפש שם, נכון? כשתקבל את היניקה, אז איפה יתקבל אור הרוח? בכלי שהיה כלי של העיבור, שם יתקבל אור הכתר. ולכן מדובר מצד הכלים. לכן השאלה הייתה, אתה אומר לי שקודם העליון נברר תחילה, אבל אני רואה שעיבור נברר תחילה לפני ניקה, ועיבור הוא יותר קטן, הוא אומר, הוא יותר קטן באורות, אבל לא יותר קטן בכלים. ואני מדבר מצד הכלים. והוא נבחר נתן לפרצוף תחתון, רק ביחס של האורות, כי הוא מקבל רק אור הנפש. שהוא התחתון ואורות נר על חי, ואחר זה הוברר פרצופי ניקה, עם הברור של הכלי דרור בה, ואז יורד אור הרוח, הנקרא הניקה, מתלבש בכלי דיבור, שהוא כלי הכתר. ואור הנפש שהיה בכלי דקתר, יורד לכלי דחוכמה, ונמצא את הפרצוף העיבור, שהוא אור הנפש בכלי דחוכמה. ופרצוף היניקה הוא אור הרוח בכלי דקתר. אז איך אתה מדבר על היניקה? ככלי דחוכמה שהתווסף למדרגה, או כאור הרוח? איך אתה מדבר עליו? אם אתה מדבר עליו מצד הכלים, אז זה הכלי חוכמה. הוא יותר קטן מהכלי הראשון, שהוא כלי דקתר, שהוא הכלי של העיבור. אחר כך מתברר פרצוף גדלות א', דיינו עם הבירור של הכלי דה בינה. ואז הוא נכנס בכלי דה כתר, ואור היניקה יורד בכלי דה כתר, הוא מתלבש בכלי דה חוכמה. ואור העיבור שהיה בחוכמה יורד לכלי החדש דה בינה, ונמצא אתה שפרצוף העיבור הוא אור הנפש בכלי דה בינה. פרצוף היניקה הוא הרוח בכלי דה חוכמה, פרצוף גדלות א', שהוא הנשמה, הוא אור הנשמה בכלי דה כתר. וכולי על דרך זה, עד שלבסוף, שמתברר כלי המלכות, התחתון ביותר מצד הכלים, אז יורד אור היחידה, מתלבש בכלי דה כתר. ואור החיה בכלי דה חוכמה נקרא גדלות ב', ואור הנשמה בכלי דה כתר נקרא גדלות א', ואור הרוח בכלי דה זירמפין הנקרא יניקה. ואור הנפש בכלי דה מלכות הנקרא פרצוף העיבור. אז יוצא שמלכות שנבראה בסוף מצד הכלים, זו שנקראת לבסוף פרצוף העיבור. וכן נצדק הדבר גם מצד האורות, אך רק במצב השלם. דהיינו רק לאחר קבלת כלי את האור המתייחס אליו. הרי מבחינת הכלים נמצא שפרצוף הכתר הוברר תחילה, מצד הכלים. אחר כך אור החוכמה וכולי, לבסוף פרצוף העיבור. כי מה שנקרא מתחילה פרצוף העיבור, הוא על שם אור הנפש שבו. בגלל האור נקרא עיבור, אבל באמת, הוא הגדלות הגדולה ביותר, שהגדול קודם לקטן מצד הכלים, אבל הגילוי שלו, שתלוי בכניסת האור, מגלה רק את צד החיצוניות שלו, שדומה לכלי הנמוך ביותר. לכן בטעות מייחסים את הכלי, כאילו הוא הנמוך ביותר, יוצא, שגם בבריאה הכללית, קודם נברא האדם, ורק לבסוף כאשר ביום השישי, נגלה האדם,
דיינו קיבל את האור המיוחס לו, אז נברא או נתגדל הדומם. וזה מה שנאמר, שבאמת יעקב גדול מעשיו. וכל הפנימיות גדולה מהחיצוניות, למרות שהיא מתגלה תחילה החיצוניות. וזה הרבה השלכות. כי הכלי נקרא על שם האור המלובש בו. ובסוף, אחר יציאת פרצוף היחידה, שאז מתלבש, מתלבשים האורות והכלים המיוחדים להם. הוא התלבש, רגע, יש פה רעיונת. הוא התלבש בכלי מלכות. הרי שאף על פי שפרצוף העיבור הוא בור התחילה, שכך נראה בגלל שהאורות התחתונים נכנסים תחילה וקורא לו עיבור על שם האור, כי הוא המגלה. מכל מקום מבחן שפרצוף יחידה נברר, נתברר תחילה. כי מצד הכלים, הרי כלי זאת דיבור שייך לבסוף, לפרצוף היחידה. וכן, זה אם נסתכל על הפרצופים, למשל גלגלת. איזה אור מקבל גלגלת? נפש, בהתחלה. אחר כך כשיש את פרצוף אב, אז הוא מקבל, גלגלת כבר מקבל אור הרוח. אבל באמת, בסוף מה הוא יקבל גלגלת? את אור היחידה. אז מלך התחילה הוא בעצם הפרצוף הגדול. רק בהתחלה נגלה בו רק נפש. וכן כלי זה יניקה. שייך לבסוף לפרצוף חיה, שהוא גדלות ב'. כי ביניקה הוברה רק כלי דחורמה, כן? כלי זה שייך לפרצוף חיה, לבסוף וכולי על דרך זה. נעשה סיכום. מה למדנו היום? אז היום חזרנו קצת על הכללים, ואמרנו ש... זה השיעור ארוך, אני רואה. אוקיי. אז חזרנו על הכללים בתחילה ואמרנו שיש הבדל בין לבחן א' לבחן ב'. שבחן א' הוא בנקודות השג, לבחן ב' בעולם הנקודים. כתוצאה מכך, ששת בית ההבחנות האלה היו שתי שינויים באחפ שבצמצום ב' ירדו מהמדרגה. ההבדל הראשון, שהם הסתדרו בעיגולים של צמצום א', ולא בעיגולים של צמצום ב', כאילו היו עיגולים של צמצום ב' בהבחן א'. ובהבחן ב' באמת הסתדרו בעיגולים של צמצום ב'. ההבדל השני, שבהבחן א', הם הסתדרו הפוך. שבריאה למטה ועשייה למעלה, בגלל שהלכו לפי העיגול, והעשייה הייתה צריכה להיות קרובה למרכז, שהוא המקום הגרוע בעיגולים. אבל בהבחן ב', הם הסתדרו כמו שצריך, בריאה למעלה ועשייה למטה. למה? כי היה כבר זיווג, אז הסתדרו על פי הקו שעליון יותר וזך יותר. אז זה היה באופן כללי. אחר כך דיברנו בשיעור על הבחנות של התיקון של זד הנקודים. כי זד הנקודים באו לתקן את מה שגלגלת הפסג, לא תקנו, את כל מה שלמטה מטאבו. אז חמש הבחנות אנחנו רואים בכך. הבחנה ראשונה, שקודם התתקנו גלגלת ועיניים שהם נקראים כלים דה פנים דה זד הנקודים. זו הבחנה ראשונה. והם נתקנו בעולם הצילות, בקביעות בעולם הצילות. הבחינה השנייה, הוברר עולם עשייה. סליחה, הוברר עולם הבריאה. ממה הוא נברר? הרי שולטת עליו הפרסה, נכון? אבל שם אנחנו נברר את הבית תחתונים דתיפרת, שנקרא גם אוזן. כי מה ירד מתחת לפרסה? ירד בית תחתונים דתיפרת, נצח הוד יסוד ומלכות. בואו נעשה עוד ציור. בינתיים אני לא רואה עכבר.
טוב, אז בואו נראה. אז אלה חמש ההבחנות שלנו. של תיקוני זד הנקודים, שנשברו, ועכשיו אנחנו באים לתקן אותם. היות והייתה שבירה, אז צריך עכשיו לתקן את כל עולם השבירה. אז איך אדם מתקן את עולם השבירה? אז מתקנים ממעלה למטה, מתקנים אותם מחדש. איך? את הכלים דפנים מתקנים, קודם כל שזה המצב האלף, שזה הכלים דפנים, זה פנים של זד הנקודים. את האחפ מתקנים על ידי עולמות בריאה, יצירה ועשייה. שהפרסה ששולטת עליהם, שולטת ממעלה למטה. והשליטה היא על ידי השליטה שעל מנת לקבל. כי מה זה הפרסה? מה לא נסיום רגלים? אז יש שליטה הולכת וגדלה. אז השליטה על עולם הבריאה זה לקבל על ההכרח שלא מחמת עצמה. למה? כי בריאה זה זד הבינה. זד הבינה, איזה רצון לקבל לשם? לפי סוג הרצון לקבל, ככה הם נברורים. אז לקבל על הכרח שלא מחמת עצמה, זה כלים מאוד זכים ששייכים לבית 30 תחתונים זה תפארת, שזה זד הבינה. כי תפארת היא כנגד בינה. אחר כך הנאי הם כנגד זעיר אנפין, שזה כנגד עולם היצירה. איזה רצון יש בזעיר אנפין? לקבל על הכרח מחמת עצמה. ולכן ההבדל בין בריאה ליצירה, שבבריאה זה שלא מחמת עצמה, ובעשייה Okay. אז זה ההכרח שלא מחמת עצמה, וביצירה זה מחמת עצמה. בעשייה, מה השוני? זה לא לקבל רק על ההכרח, היא שונה מבריאה ויצירה. היא רוצה לקבל הכל, וגם מחמת עצמה. זאת אומרת, היא לא שונה מזעיר אנפין, גם בזעיר אנפין זה מחמת עצמו. מחמת עצמה, וגם בעשייה זה מחמת עצמה. אבל ההבדל בין יצירה לעשייה זה שעשייה רוצה לקבל הכל, לא רק על ההכרח. אז לכן אנחנו רואים רצונות שונים, אז השליטה שבעל מנת לקבל, זה בצורה שונה על כל אחד מהעולמות. בקליפות אסור לברר בשיטה אלפי שני. שם כנגד גר דחמה בור היחידה, שבשיטה אלפי שני, אם נבוא לתקן, אנחנו נחטא שם. זה עדיין אין לנו כוח לתקן, יבוא משיח, נוכל לתקן. כן. לגבי סוג הקליפות שלא יצלחו לכלום, הרי יש גם קליפות בביה דתומאה, אבל פה זה, זאת אומרת, קליפות ספציפיות שיש איתם, שאי אפשר לברר בכלל, כי הרי יש עוד סוג הקליפות, לא? אני לא מבין מה אתה אומר. אז אני אסביר. אבל השאלה אם יש טעם עכשיו להיכנס לכל עולם הקליפות. לכאורה נראה מפה שהקליפות האלה אסור לברר אותם, אסור להתעסק איתם, אז אין קליפות, כי לא מתעסקים איתם. לא, יש קליפות, רק לא מתעסקים איתם. אל תוכל חזיר ותגיד, זה בעל מנת להשפיע. ועם איזה קליפות כן יתעסק? בקליפות שאפשר לברר. בקליפות למשל, שלא מתחשק לך לקום ללמוד, זה כן תתעסק, ותקום ללמוד בזמן. ואיפה הקליפות האלה במפה הזאת? בעולמות, בריאה, יצירה ועשייה. זאת אומרת, יש קליפות שאני יכול לברר, יש קליפות שאני לא יכול לברר. ומה שלמטה, זאת אומרת, זה קליפות שאני לא יכול להתעסק איתם בכלל. כרגע. כרגע, בשיטה אלפי שני. באלף השביעי נוכל להתעסק גם איתם. בעיקר אנחנו רואים את הקליפות במצוות לא תעשה. שאותם צריך לברר. ובמצוות עשה שאפשר לקבל בהם הערה אחרי שהורדנו את הקליפות. הלאה. זה היה, הלימוד הזה זה היה, למדנו רק את ג' הבחינות בשיעור הקודם, הוספנו את המלכות ושזה כנגד עולם עשייה ואת הקליפות, שזה למדנו בשיעור הזה. נקודה נוספת שלמדנו,
שאמר לנו, תדע לך, שמה שאנחנו מדברים על הבירור של העולמות, תמיד זה בא ממעלה למטה. והבחינות האלה שבאות ממעלה למטה, הן נכונות בכל הפרטים, בכל העולמות, בכל הפרצופים, בכל תתי הפרצופים. על זה בא ושאל שאלה, והרחיב את התשובה עליה. השאלה הייתה, אומר, הרי אני רואה שכשאני מדבר על פרצוף פרטי, אז קודם יש לו עיבור, אחר כך ניקח, אחר כך מוכין דגדות א' וכן הלאה. ואני לא רואה ששם הקטן, הגדול מתברר לפני הקטן, כי עיבור הוא היותר קטן. ועיבור בא לפני יניקה למשל. אז עיבור הוא יותר קטן מיניקה, אומר לו. זה כשאתה מסתכל רק על הגילוי. כשאתה מסתכל על הגילוי, אתה יכול להגיד שעיבור זה קטן מיניקה. למה? כי מה שמתגלה זה רק אור הנפש בעיבור. אבל באמת הכלי שיש שם זה כלי דקטר. ולכן הוא עדיין יותר גדול. מתי אתה תראה את זה? כשאתה תקבל את כל המדרגה, אז תראה שאיפה שהיה עיבור, הכלי שנברר שם מאיר שם אור הכתר, אור היחידה. וזה צריכים ללמוד על פי הופכיות כלים ואורות. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. למדנו ה' בחינות בתיקון זד הנקודים שנשברו. א', תיקון דקלים דפנים שהוא בזון דאצילות בקביעות. ב', תיקון עולם הבריאה שהרצון שם הוא לקבל על ההכרח שלא מחמת עצמה. כנגד ב' 30 תחתונים דתיפרת. ג' תיקון עולם היצירה כנגד נהי שהרצון שם הוא קבלה על ההכרח מחמת עצמה. ד' תיקון עולם עשייה, שום בחינת מלכות, שהקבלה שם היא על הכל מחמת עצמה. ה' הקליפות שלא ניתן לתקנם בשיטה אלפי שאני, כנגד גרד החוכמה ואור היחידה. שאותם נתקן בעזרת השם באלף השביעי על ידי משיח. נקודה הבאה. לא רק תיקון הזד הנקודים באופן כללי, בבחינת העולמות, נוהג בהם הכלל שכל העליון יותר הוברר מהמובחר ביותר, ולאחריו הקטן יותר, אלא גם בפרצופים ובפרטי פרטים. נקודה הבאה. שואל בעל הסולם, והרי בפרצופים העיבור שהוא קטן יותר, שמאיר בו רק אור הנפש, יוצא לפני פרצוף היניקה, שהוא גדול יותר, שהרי מאיר בו אור הרוח. נקודה הבאה, תשובה, כאשר מסתכלים מצד הכלים, פרצוף העיבור הוא פרצוף הכתר, שהוא אכן גדול יותר.
אולם האור שמאיר בו בתחילה כשיוצא, אומנם רק הנפש, אבל לאחר שיוצא פרצוף היניקה, אז בו מאיר אור הרוח. ובגמר תיקון, יאיר בו אור היחידה. יוצא שמצד הכלים, עדיין החוק, הוא שכל העליון יותר הוברר מהמובחר ביותר, ולאחריו הקטן. אולם הגילוי מצד האורות, הוא דווקא שהקטן נגלה תחילה. דיין אור הנפש נגלה תחילה. ובזאת נפטרה הקושיה. עד כאן היום, תודה רבה.